פרודקטיביות נוסף. שמתי לב שאנשים פרודקטיביים יודעים לעשות הפרדה מעולה בין החיים הפרטיים לעסקיים. מה זה אומר? זה אומר שכמו שאתם יודעים שבשעות הערב אתם מעדיפים לא לנהל שיחות עסקיות, מאחר וזה גוזל זמן מתשומת לב מהילדים ומהמשפחה ומי שאתם רוצים להעניק לו תשומת לב. אותו דבר בזמן העבודה, אנשים פרודקטיביים מפרידים ולא מנהלים שיחות פרטיות ארוכות, לא נכנסים לשיחות שאפשר לנהל אותם בערב. למעשה הרבה פעמים יוצא לנו בזוגיות או עם הילדים לנהל שיחות בזמן העבודה שאין להם שום חשיבות ומהות לנהל אותם בזמן שבו זה קרה. אלא אפשר תמיד להגיד, תשמעו, זה משהו שאני רואה שהוא סובל דיחוי, בואו נדבר על זה בערב שאני בבית. תקפידו לעשות הפרדה בין הכובעים שלכם. יש כובע אחד שאתם חופשים כשאתם בעבודה, ושם אתם אנשים הכי פרודקטיביים וממעטים בתקשורות פרטיות. אני לא אומר שנמנעים בכלל, אבל ממעטים. אותו דבר הפוך, כך כשתהיו בבית תוכלו להימנע מתקשורות עסקיות. לכו תהיו פרודקטיביים. נתראה בטיפ הבא. ביי ביי.